אני ממש מודה לכם שכתבתם הרבה שאלות, גם ברישום המוקדם, זה מאוד מאוד עוזר לנו לדייק את המפגשים, ועוזר לאורחים שלנו המכובדים כדי להכין את הדברים. אנחנו נסיים ככה בדוגמאות שלכם, יש לנו דוגמה, אני מקווה שגפו, הוא יציג את עצמו ואת הפורום שלו, וניפגש בפעם הבאה. אז מראש אני מודה לכל האנשים שעסקו במלאכה, שהתאמצו ליצור את המפגש המעניין הזה, ושנייה לפני שאורי יתחיל את דבריו, אנחנו נדבר, נזכיר ככה לאנשים להיכנס לפורום המובילים ולקונספט של תפקידי הדירקטוריון החברתי בצל המשבר. הלכנו על, עם פרוץ המשבר, אנחנו נמצאים ככה בתפקידים יותר ממוקדים של הדירקטוריון, אם זה המנהיגות, אם זה השרידות הפיננסית, אם זה בקבלת החלטות או קשר עם שותפים, ובציר הזמן אנחנו מדברים על מצב של חירום, ייצוב, חזרה לשגרה, ואולי גם פריצה קדימה. ואני ככה רציתי להראות לכם את את ההתמודדויות שלנו עם ניתוח המציאות החדשה, יש לנו גם נגיעה בציר השותפות והשותפים עם הממשלה, תחזוקה של הקשר הזה. זה אתגר ניהולי, וזה חלק מתפקידים של דירקטוריון חברתי. אז אנחנו גם מובילים את התרחישים שיכולים להיות, ומשמרים את הקשר, ומנתחים את המציאות, ומנצלים הזדמנויות חדשות. את זה אנחנו כמובן, את כל זה עושים ביחד עם, עם המנכלים שלנו. אז רגע אני אצא מהשיתוף ואני אתן את רשות הדיבור לאורי גיל, שהוא גם מנהל תחום השותפויות אצלנו וגם משנה למנכ"ל של אלקה ג'וין. היי, שלום לכולם. נעים מאוד, אורי, כיף לראות גם חלק מהפרצופים המוכרים וגם אלה שפחות, אפילו כיף יותר. אני נתבקשתי להגיד כמה מילים קצרות של רקע לפני שאנחנו מעבירים את הבמה לגל ואילה, להינסה להיות קצר ותמציתי ככל האפשר כדי לאפשר כמה שיותר זמן עבורם. אבל כן להגיד רגע לפני שצוללים ספציפית למיקוד שלהם, שניים שלושה דברים על תפיסת ה... עבודה משותפת מול ממשלה טיפה, שתי מילים של תיאוריה, ואז נצלול טיפה יותר לדברים עצמם. אני גם אראה פה איזה שקף אחד, רגע אחד. טוב. צריכים לראות את זה? את התמונה הזאת של כן, ה... כן, רואים, אורי. בסדר. אז אנחנו באמת באלקה, אנחנו מתעסקים הרבה מאוד בנושא של להתוות את הפעולה המשותפת בין ממשלה לבין חברה אזרחית, בהרבה מאוד מובנים, זה חלק מהפעילות שאנחנו עושים במסגרת האמונה שלנו של שיפור המערכות הציבוריות, ככלי חשוב ביותר לשירותים החברתיים עצמם, ואנחנו עושים פעילויות רחבות שאני פחות אפרט עליהן עכשיו, ובמסגרתם גם הרבה מאוד דברים שקשורים לחיזוק הממשקים בין הממשל לבין החברה האזרחית. אז באמת המטרה שלנו בשיחה הקצרה הזאת זה קצת גם להפיג חששות במובן מסוים, ומי שמכיר את הסדרה של מסע בין כוכבים של סטאר טרק, אז אחד מהדמויות האימתניות שם היו איזושהי קבוצה שנקרא הבורג, שהייתה תמיד אומרת שה-resistance is futile, שההתנגדות היא חסרת תועלת, ולפעמים, הרבה פעמים, אנשים, אנחנו מכירים את זה בהרבה ניסיון, שחושבים לממשלה, גם העמותות וגם הארגונים הגדולים והקטנים, לפעמים קצת איזושהי תפיסה, לפעמים קצת עם הרבה חששות בתוך הדבר הזה, ובאמת המטרה של הרבה מהפעילויות שאנחנו עושים לכל אורך השנים, בין אם זה תוכניות קצרות, ארוכות, וגם מנגנונים שאנחנו בונים ביחד עם הרבה מהשותפים שלנו, זה להנגיש את ה... פנים הרבות והעבודה המשותפת הרבה אל הממשלה, יש כאן איזשהו טבלה יפה של הפוליסי לד, זה גוף בריטי שמראה באמת את הגופים, את התפקידים והכובעים השונים של הממשלה כמממן ורגולטור וכו' וכו', נראה איזשהו גרסה בעברית טיפה פחות סקסית,
אבל שמראה באמת גם, לפי מחקר אחר, את התפקידים השונים, של גם להיות כמובן לקוח של שירותים, גם מממן שלהם, מתכנן מדיניות, רגולטור ועוד ועוד. אני מזכיר את הוורסטיליות הזאת, כי היום אנחנו נתמקד בעיקר בחלקים ספציפיים בתוך הדבר הזה, בין אם זה בהיבט המימוני, שבו גם גל יתמקד טיפה יותר על ההיבטים של כל מה שקשור עכשיו לפתרונות ולמענים של תקופת הקורונה, אבל גם אילה תזכיר, אני חושב, בדברים שלה, חלק מהדברים שקשורים גם לביצוע ולהצוות מדיניות, ובתוך העבודה המשותפת בהקשרים האלה אל מול החברה האזרחית והארגונים. אפשר לראות כאן את הסולם ממשקים שאנחנו מראים הרבה פעמים בתוך העבודה המשותפת הממשלה, שבמסגרתו כמובן יכול להיות גם לפעמים ממשקים שליליים, אבל אם אנחנו מסתכלים על הציר הימני של השותפות, אז באמת אנחנו נעים בין ציר ההספקת שירותים, הקונטרקטינג, לציר השיתופיות, הקולבוריישן, כאשר אנחנו, אם אני אעשה בעצם זום אין על החלק הימני של הגרף, אז אנחנו באמת רואים, ואני נותן פה באמת טעימה, את המתח שבין שני הדברים הללו, ואיך אנחנו בעצם מנסים להראות שבהרבה מהדברים שאנחנו עושים פעילות משותפת, אנחנו מנסים להנחות גם את הממשלה וגם את העמותות, למצוא את נתיב הזהב, לזוז ימינה על הציר הזה, גם בתוך מסגרות של חוזי ספק לקוח, למצוא את המסגרות של שיתוף הפעולה הטוב יותר לשני הצדדים, לטובת קיימות ארוכת טווח ויצירה וייצוב משותף, וכל שאר הדברים שאתם רואים שרשומים כאן. אני אגיד עוד טיפ אחד אחרון, או לא טיפ, איזשהו תובנה אחרונה לגבי עבודה עם ממשלה, וכאמור, באמת, בתוך הטעימה הקצרה הזאת, קצת על המחשבה בגדול, זה שבאמת בעבודה עם הממשלה, וזה מוכר לרובנו, אבל יש באמת מתח גדול בין התוצאה לתהליך, הממשלה מחויבת לשניהם, ואני מדגיש פה יותר את נושא התהליך, בניגוד להיבטים של, לא בניגוד, אבל אולי יש יותר רחב במקומות של בטח המגזר העסקי ולפעמים גם החברתי מהבחינה הזאת, של עקרונות של שותפויות ומינהל הוגן וכיוצא בזה, הם עיקרון מנחה מאוד מאוד חשוב בתוך עבודת הממשלה, וככזו הרבה פעמים יוצרת מתח לפעמים בציר הזמן של הפעולות ודברים אחרים בתוך הדבר הזה, וזה חלק מהאיזונים שאנחנו נדרשים להכיר ולחיות איתם במתח ובשלום, ככל שניתן בתוך העבודה המשותפת. אז כאמור, זה ממש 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 שתי ככה מחשבות טיפה יותר ברמת בעוף הציפור על העבודה המשותפת בכלל, ואני מזמין מאוד את מי שרוצה לטעום טיפה יותר לעומק תובנות של הדברים הללו, להצטרף או לתוכניות שאנחנו עושים כמו חלון במרחב משותף ואחרים, או להיכנס לתוך חומרים שלנו באתר ובכלל. ואני אגיד שבאמת מבחינת טיפ של אלופים במחאות לעכשיו, זה להבין שבאמת בתוך הקובעים הגדולים הרבים שסטטנו, אנחנו נמצאים עכשיו באיזושהי תקופה באמת מאתגרת, ואני חושב שיש נכונות רבה היום בממשלה, וגם גל וגם אליי מציגים מאוד טובים מהבחינה הזאת, והבנה מאוד טובה של הדרג המקצועי בממשלה, לממשלה יש גם אחריות וגם אינטרס לשמור ולתמוך את המגזר החברתי, כמגזר, את ההמשכיות ואת הקיומות שלו לאורך זמן, יש הרבה מאוד מאמצים שמיד יפורטו, ואנחנו לוקחים חלק גם מהצד שלנו במה שאנחנו יכולים לסייע, כג'וינט אלקה בתוך הדבר הזה, ומה שנקרא, אני מברך, מנצל את ההזדמנות לתת הרבה מילה טובה לכל העוסקים במלאכה, גם מהצד הממשלתי וגם מהחברים שלנו, מהחברה האזרחית והפילנטרופיה שתורמים בתוך המהלכים הללו, ואני מעביר את הבמה לגל, לדעתי, נכון מרב, שייתן רגע את הזום אין הספציפי למהלכים שקורים בשעה הנוכחית. בהחלט, רק דקה, אני אפתח לגל את המצגת. אז שלום לכולם, עד שמרב תעלה את המצגת אני אציג את עצמי רגע. נעים מאוד, קוראים לי גל, אני מנהל את תחום חינוך רווחה ומגזר שלישי באגף החשב הכללי. אני נמצא באוצר בערך 4.5 שנים, בתפקיד הקודם שלי התעסקתי עם תחום בריאות וביטוח לאומי, כך שאני כבר במשך תקופה ארוכה עוסק בתחום החברתי, ובצורה... רגע, שומעים?
זהו, זה היה לחזור על המשפט הקודם כדי ש... אז אמרתי, אני כבר יחסית הרבה שנים, 4.5 שנים בתחום החברתי, גם בעולם של בריאות, ביטוח לאומי, עכשיו בעולם של חינוך, רווחה, תמיכות במגזר השלישי, עמותות בכלל. לפני שאני אתחיל, אני אגיד שזה קצת אורי, בכמה מילים שהוא אמר, גנב לי כמה שקפים מהמצגת, או... אז בצחוק כמובן, זה דברים שגם עולים אצלי, אז אנחנו, אני ארוץ אליהם טיפה יותר מהר. אני רגע רוצה להתחיל בכמה מילים על, קודם כל אני אגיד לכם בשקף אחד מי זה החשב הכללי, רגע שתבינו את הקונטקסט, אני לא יודע אם כולכם מכירים כן או לא, אז אני כן רגע אגיד במילה אחת. ואז בקצרה על איך אנחנו עובדים בשגרה, ממש ממש בקצרה, זה יכולה להיות הרצאה שלמה, אבל כן רגע רצינו לתת הקונספט שהמונחים יישבו בראש, אחר כך אני אעביר את השרביט לעילה שרגע תספר לכם על מנקודת מבט שלהם, על תכנול האירוע, ואז נמשיך יותר בדיטלס. מירב, אפשר להעביר שקף? יופי, אז החשב הכללי, קודם כל, מה זה בכלל? הרבה שומעים את זה, לכל העמותות יצא לעבוד עם החשבים. החשב הכללי, אגף החשב הכללי בגדול, זה ה-CFO של הממשלה, סמנכ"ל הכספים של הממשלה. כל שקל שהממשלה מוציאה בכל דרך שהיא עובר תחת אנשי החשב הכללי. אנחנו, יש לנו גם את צוות המטה שלנו שיושב במשרד האוצר, בערך כ-80 אנשים במטה המשרד האוצר, ובנוסף, בכל אחד ממשרדי הממשלה יש נציג אחד או יותר, שהוא עובד אגף החשב הכללי, והוא יושב במשרדי הממשלה הרלוונטיים. אם אתם עובדים עם משרדים חינוך, רווחה, בריאות, אז אתם, אני מניח שנתקעתם חלקכם בחשב משרד הרווחה, חשב משרד החינוך, אלא אנשים שיושבים בתוך המשרדי הממשלה הרלוונטיים, הם עובדי החשב הכללי, כפופים אלינו, מיישמים את מדיניות החשב הכללי בתוך המשרדים. זו סיטואציה די מורכבת מבחינתם, כי מצד אחד יושבים בארגון חיצוני, במשרד הרווחה למשל, אבל הם כפופים לגורם אחר, למשרד האוצר, זה יוצר איזה מתח מובנה בתפקיד שלהם, מאוד מאתגר ביום-יום ולא פשוט. מירב, אפשר שקף הבא? אני מתנצל על העברת שקפים כל פעם, פשוט אני... המחשבים שלנו מוגנים ואי אפשר לעלות איתם בזום, אז זה קצת מוקב, אפשר לפתוח את כל הבולטים האלה במכה, אני ארוץ עליהם. יש פה פירוט של, בגדול, יש עוד אחד, של התפקידים של, שהחשב הכללי מתעסק בהם, אם זה אחריות על ביצוע תקציב המדינה, מה שזה אומר ממש, אנחנו אחראים לדאוג שהכסף ייצא ושהוא ייצא בצורה תקינה, נכונה, עם מנהל תקין, בשקיפות, בשוויוניות. החשב הכללי הוא הגורם שמוסמך לייצג את המדינה בעסקאות עם גורמים שלישיים, לחתום על חוזים בשמה, רק חוזה שחתום על ידי אנשי החשב הכללי הוא חוזה בעל תוקף משפטי. אחראי לניהול שוטף של הנכסים, גם הנכסים הפיזיים, החל משולחנות, כיסאות, בניינים, מכוניות, ועד נכסי קניין רוחני, המצאות, פטנטים וכדומה. ניהול תזרים המזומנים ובנק הממשלה, בעצם אנחנו ממש מתנהלים כמו בנק של הממשלה, יש לנו בנק נפרד, אחראים למימון הגירעון, ניהול החוב, זה עכשיו נושא שמאוד בכותרות עם כל משבר הקורונה, נוכח כל הגירעון הגדול של המדינה, אחראים לכל העולם של פרויקטים בשיתוף הסקטור הפרטי, מה שנקרא PPP, זה פרויקטי תשתיות, כבישים, רכבות, תחנות התפלת מים, חשמל, כל הפרויקטים שנעשים בשיתוף עם המגזר פרטי, הפרויקט הקלאסי והמוכר ביותר זה כביש 6 לדוגמה, שהוא מנוהל על ידי חברה פרטית. אחראים לגיבוש מדיניות התמיכות במגזר השלישי, על זה אולי נרחיב, על זה נרחיב בהמשך, ועולם הרכש המרכזי. הבא. אז אורי דיבר על זה קודם, על המודלים של עבודה של מגזר שלישי וממשלה, יש המון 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 סוגי גישות, וכל אחד עושה חלוקות טיפה שונות, איך בעצם מגזר שלישי עובד עם הממשלה, יש כאן חלוקה שאנחנו בעצם הצענו אותה, אפשר לפתוח את זה מרב בבקשה, ישר את ארבעתם אפשר, שזה בעצם, אורי דיבר קודם, זה היה על ספקטרום כזה, אז אנחנו מחלקים את זה בעולם של עבודה שיותר משלימה או תוספתית, עבודה, מודלים של עבודה תחליפית, לעומתי ביקורתי וחדשנות ויזמות, הסיווגים האלה בראייתנו הם לא סתם סיווגים של, אוקיי, כדי שיהיה בראש, זה ממש מתווה דרך עבודה פרקטית עם הממשלה, ובסוף בראייה שלנו ארגון חברתי צריך לראות איפה הוא נמצא,
הוא יכול להיות, אגב, בכמה מקומות, הוא לא חייב לבחור מקום אחד, אבל כל סוג של מודל ידווה בעצם את דרך העבודה של אותו ארגון עם הממשלה. ואני אתן דוגמה. בעולם החברתי, הרבה מהארגונים הם ארגונים תחליפיים בעצם לממשלה. הממשלה עשתה מיקור חוץ לשירות מסוים, היא מפעילה שירות, סתם, סיעוד לקשישים באמצעות גורמים חיצוניים, באמצעות עמותות, והעמותה מחליפה את הממשלה בהיבט הזה. לרוב היחסים של תחליפי יהיו יחסים באמצעות מכרזים. הממשלה תעשה מכרז, או תעשה פטור ממכרז, ובעצם העמותה תספק עבור הממשלה את אותו שירות, היא תחליף את הממשלה באספקתו. עולם משלים, תוספתי לרוב, זה במקומות שבהם הממשלה לא ראתה שיש צורך להיכנס לתחום מסוים, יכולות שהיא רואה, חשיבות לקדם אותו, לעודד אותו, אבל היא לא חושבת שיש לה אחריות לספק אותו. נגיד העולם של תנועות נוער, ארגוני נוער, זה עולם שבו הממשלה היא לא האונר של התהליך, של הפעילות הזאת, סליחה. היא בעצם מעודדת אותו באמצעות תמיכות, תמיכות 3א, מעודדת את העמותות, מחלקת את זה. זה בדרך כלל בתחומים שבהם הממשלה באמת לא נמצאת. לעומתי ביקורתי זה יחסית ברור, ארגוני סינגור, ארגונים שפועלים מול הכנסת בחקיקה, פועלים סתם ביום יום לקיים שיח פעיל מול הממשלה כדי לעודד מדיניות, ותחומים של חדשנות ויזמות, של באמת ארגונים שלא רוצים לתת שירותים, רוצים לעזור לממשלה להכניס מודלים חדשניים, שירותים חדשניים, דרכי עבודה חדשניות. עוד פעם, יכולים להיות בכל אחד מהדרכים האלה עמותה, אבל זה מאוד משפיע, סוג המודל משפיע על האופן שבו היא תעבוד בממשלה, גם בהיבטים הכספיים הטיפוליים של היום-יום. בשקף הבא, אז יש ממש את איך הממשלה עכשיו פועלת ביום-יום, מה הדרך שלה להוציא כסף. רק על השלוש דרכים, על השלוש חיצים האלה יש לי הרצאה שלמה, זה עולם שלם של צריך לדעת להסתדר בו. הוא מאוד מאוד מבולגן, מאוד מורכב. אני אגיד במילה, העולם של תקצוב הוא עולם פחות רלוונטי לשיחה שלנו, זה כן דרך של הממשלה להוציא כסף. לרוב תקצוב זה בדרך של חקיקה ראשית בכנסת. הדוגמה שתמיד אני נותן זה מוזיאון יד ושם. יש חוק שנקרא חוק מוזיאון יד ושם, לפי חוק הזה המדינה מחויבת לממן את מוזיאון יד ושם בתקציב מסוים לשנה, לפי זה תקצוב מכוח החוק. וזה באמת מקרים מאוד מאוד מעטים, אין הרבה כאלה, וזה פחות רלוונטי לענייננו. בעולם של רכש, רכש ותמיכות זה בעצם שתי הדרכים העיקריות של הממשלה בתקשורת שלהם ובעבודה שלהם מול ארגונים חברתיים. בעולם של רכש זה יכול להיות מכרזים, זה יכול להיות פטור ממכרז, בין אם זה כספק יחיד, אני מניח שחלקכם שמעתם ומכירים, בין אם זה במיזמים משותפים שנעשים במאצ'ינג של 50-50 או שיעורים אחרים. וזה עולם של רכש, זה עולם מאוד מסוים, בו הממשלה אומרת, אני רוצה לקנות שירות מאותה עמותה, או לעשות לתווך לזה מיזם, joint venture, כדי לקדם תחום מסוים. זה סוג אחד של, של דרכים לביצוע תקציב. הדרך השנייה היא בעולם התמיכות, בעיקר תמיכות, מה שנקרא, לפי סעיף 3א לחוק יסודות התקציב. החוק הזה, הסעיף הזה בעצם מאפשר לממשלה לקבוע תחומים שבהם היא רוצה לעודד פעילות מבלי להיות מעורבת בו בליבה. נתתי כל מיני דוגמה של תנועות נוער וארגוני נוער, ו... אני רגע מנסה להעלות את דברים בראש רגע שיעלו לי. יש הרבה בארגונים של בריאות לטיפול במחלות קשות, וחיילים בודדים, וסיוע לאנשים עם עמותות שמסייעות לאנשים עם מוגבלות. הדוגמה הגדולה ביותר היא פחות אולי, אני לא יודע אם יש פה אנשים מהתחום הזה, אבל בתחום התרבות והספורט, כמעט כל כספים שהולכים לתחום התרבות והספורט ניתנים באמצעות תמיכות. הממשלה לא רוצה להיות מעורבת, היא לא אחריותה, אין באחריותה לספק הצגות או משחקי ספורט, אבל היא כן רואה חשיבות בלעודד את התחום הזה, ולכן מקצה לו כספים. תמיד המדיניות, הממשלה בעצם מתווה את המדיניות, מה היא רוצה, הקצת הדרך נעשית על ידי משרדי הממשלה, על ידי הפקידים, באופן שוויוני, באופן שקוף, זה בעצם הבסיס לכל הדבר הזה. זה היה ממש על רגל אחת רגע, איך אנחנו עובדים, הדיטלס עוד לא משברורים, אבל אני רוצה שכן ניגע בדברים של הקורונה. נראה לי נעבור להילה עכשיו רגע שתתחיל מהנקודת על, ואז נמשיך. אהלן, שלום לכולם. אז אני גם אנסה לעשות שיתוף מסך, אם אנחנו כבר בעניין. יש לך אפשרות, עשינו שתהיה לך, נסתרים ונסתדר. יש לי פשוט שניים, עכשיו אני טועה מה נכון, רגע, אוקיי.
יופי, נראה לי שזה עולה, מעולה. מסך מלא, יופי, מעולה. אז אלן, קוראים לי אילה, דוקטור אילה טל אביטן, ואני ראש תחום בחירה באגף ממשל וחברה. אני אחראית על חברה ושירותים חברתיים. הוא אומר שבשגרה אני עוסקת גם ברכש החברתי, אם יצא לכם לשמוע על המונח, אבל גם בנושאים חברתיים שנוגעים ליותר ממשרד ממשלתי אחד. למשל ביום ראשון העברנו החלטת ממשלה על המטפלים בקשישים הסיעודיים, עוסקים בנושא של, אם זה אלימות במשפחה, נושאים מגדריים, שיקום אסירים, מכלול די גדול של סוגיות חברתיות שהצוות שלי עוסק בהן. ובעצם בקורונה ככה די נקראתי לדגל, כי יש במשרד, באגף ממשל וחברה, משרד ראש הממשלה, יש שולחן עגול בין מגזרי, מי שמרכזת אותו היא לירית סרקוס, וכבר ראיתי שהיו"ר הנהדרת של השולחן הזה, הילה הדס, נמצאת פה בזום, אז בעצם זה באמת שולחן שהוא ככה כבר הרבה שנים מתנהל, ו... אילה, את יכולה טיפה לדבר יותר לרמקול, כי פשוט שומעים אותך קצת חלש. אני גם אתקרב. יופי, מעולה. אז בזמן הקורונה בעצם מה שקרה זה שנוצרו גם הרבה שולחנות משנה לשולחן, בנושאים שונים, למשל אנשים עם מוגבלות, זקנה, כל מיני נושאים, ואני לקחתי על עצמי להוביל שני שולחנות, אחד מהם הוא צורכי נשים בזמן הקורונה, והשני זה בעצם הצרכים של המגזר השלישי בזמן הקורונה. אז היום אני אספר לכם קצת על מה עשינו במסגרת השולחן הזה, שגל חבר בו נציג החשב הכללי, יש בו גם נציגות של רשם העמותות, של משרד המשפטים, ומי שיורית מטעם המגזר השלישי, זו ליאור פיקל ממנהיגות אזרחית, והם בעצם מנהיגות אזרחית הביאו איתם כמה עמותות שבאמת ישבו בוועדת המשנה הזאת. אני אגיד שזה משהו שקיים בכל הוועדות משנה, שזה מאוד חשוב בעיניי, שכל ועדת משנה כזו מורכבת ממודל שיש בו יור ממשלתי ויור ממגזר שלישי. אז כבר פה אני חושבת שזה אירוע מאוד חשוב, ואז באמת אני אספר לכם קצת על מענים שהשולחן עסק בהם ודברים שהוא הוביל. אז כמו שאמרתי, היה צוות משנה יהודי לדבר הזה. ובעצם אנחנו, תפיסת התפקיד שלנו הרבה פעמים הייתה גם של גל וגם שלנו ברועם, שאנחנו צריכים להשמיע את כל המגזר השלישי בעת גיבוש התוכנית הכלכלית, ובאמת לדאוג שה... כל מה שחל על המגזר העסקי, כל ההטבות שניתנות למגזר העסקי, יחולו גם על המגזר השלישי. וזאת הייתה התפיסה שגיבשנו בעקבות הדיונים בשולחן העגול ובצוות משנה, ואיתה באמת רצנו קדימה. עוד דבר זה בעצם שהגדרנו כתובת אחת לעמותות בממשלה, גם ברמה היותר סימבולית, אבל אפילו ברמה מאוד פרקטית, מנהיגות אזרחית פתחו כתובת מייל, הם מעבירים אליי פניות של עמותות, ואני הבטחתי להם שבעצם אני בודקת את כל הפניות האלה ומונעת את הצורך של עמותות להתערפר בין משרדי ממשלה שונים, והרבה פעמים מנסה לככה לעזור להם בבדיקה של הפנייה. אז זה גם דבר שעשינו. ובאמת גם עסקנו הרבה בהנגשה של מידע, ואנחנו עדיין עושים את זה. אני יודעת שכאילו הממשלה הרבה פעמים קצת מדברת סינית, לקרוא את הוראות תקנות שעת חירום, גם לי היה מאוד קשה להבין מה כתוב בהן, אז אין סיבה שמי שגם לא עובד בממשלה יהיה לו קל להבין את זה. אז באמת הוצאנו כל מיני ניירות, שאלות תשובות, היה לנו מאוד חשוב להנגיש באמת את המידע כמה שיותר, ואנחנו ממשיכים לעשות את זה. שבוע שעבר עשינו למשל את הוובינר עם רשות המיסים, וגם אני יודעת שקיבלתם הזמנה אליו, וחלק באמת כל הזמן מלהשקיף מידע ולהנגיש מידע, כי באמת העולם הממשלתי הוא קצת מורכב להבנה. אוקיי, מבחינת מעשים של השולחן,
היו באמת המון פעילויות בהקשר של הקלות מימוניות, קיצור ימי האשראי, נעזרנו מאוד בגל בנושא הזה, ביקשנו מעמותות שיעבירו לנו פניות שלהם, של תשלומים שהם ממתינים אליהם, שמתעכבים, פנינו לכל גורם ולכל משרד, קיבלנו עשרות פניות שהתפרסו על עשרות גורמי ממשלה, ובאמת פנינו לכל משרד, ניסינו לבקש לבדוק את הסטטוס, ובאמת קיבלנו הרבה פעמים, הצלחנו בהרבה מהמקרים. חוזרי מנכ״ל משרד הרווחה, היינו כל הזמן בקשר עם המשרד, עם אגף תקציבים, אני חושבת שמשרד הרווחה עשה תהליכים מאוד מעניינים בזרוע הרווחה בהקשר הזה, שבאמת בהתחלה הוציאו, ככה הקפיאו המון שירותים, ולהתחילו להבין די מהר שצריך להחזיר, צריך לאפשר להכיר בשירותים שניתנים גם באופן מקוון, בדברים שמתנהלים בצורה שהיא קצת שונה, ובאמת היו כמה וכמה חוזרי מנכ״ל משרד הרווחה שהוצאו בדבר הזה. השגנו הקלות של תשלומי ארנונה, בעצם הדרישה שלנו הייתה שאם נותנים הקלות בארנונה, צריך להתאים אותם גם למגזר השלישי. עזרנו בנושא של לקבל כספים מהוועדה לתובנות ייצוגיות, משרד הרווחה קיבל שם בעצם כספים לטובת מזון למשפחות נזקקות ומיגון של מוסדות רווחה. ורגע, אני רוצה ככה, קפץ לי. קלות משמעותיות של החשכ"ל, אז זה מן הסתם גל ידע לספר עליהם הכי טוב, אבל באמת אני חושבת שהחשכ"ל עשה פה דברים מדהימים, מבחינת כמה שהוא בא וניסה, באמת עשה לילות כימים כדי לנסות כמה שיותר להקל ולהזרים את הכסף לעמותות. וגם באמת רשם העמותות גם היו מאוד מאוד בגישה של לנסות להקל, לדחות את השלומי על אגרות, לדחות דיווחים, כמה שיותר דברים, ובאמת הם היו איתנו בשולחן ועשו המון המון דברים. אוקיי. והרכיב השלישי זה בעצם מענקים, בסדר? אנחנו יודעים ומודעים לזה שמשבר הקורונה פגע כמובן גם בעמותות ולא רק בעסקים, ושוב העיקרון שהצגתי אותו בהתחלה, של האמירה שמה שבעצם עסקים מקבלים גם מגזר שלישי מקבל, זה העיקרון מנחה. בעקבות העיקרון הזה, בעצם, ובאמת במאמצים אדירים גם של החשכ"ל, הוכנסו העמותות לתוך הקרן של החמישה מיליארד, שהמדינה שמה בהתחלה, של מס רכוש, שאפשר יהיה אחרי זה לדבר עליה אם תרצו, אבל בעצם עמותות יכולות לגשת לקרן הזאת. בנוסף, ושוב, אני חייבת לתת פה קרדיט עצום למשרד האוצר, כי ברור שגם אנחנו היינו חלק מזה, אבל בסוף זה באמת אירוע מאוד מאוד ראשוני, בסדר? לא היה כזה בעבר במובן הזה, וזה מאוד מאוד משמעותי. המענק של השישה מיליארד, שאם שמעתם בתקשורת, היה דיבור על ארגונים עסקיים של מעל 20 מיליון שקל בשנה, דרשו גם פיצוי בסוף, ואז הובטח להם 6 מיליארד, ואז מה שסוכם זה שבמקום שהם יקבלו מענקים מתוקף היותם גדולים, סוכם שה-6 מיליארד האלה ישמשו למענקי מעסיקים. ושוב, הדבר הזה חל גם על עמותות, בדיוק כמו שהוא חל על ארגונים עסקיים, וכל עמותה שמחזירה מחלט או מעסיקה, עובדים חדשים, תקבל את אותם מענקים. אני אגיד מבחינת סטטוס שאנחנו, כאילו החקיקה היא אחרי קריאה ראשונה, מחר יש דיון בוועדת כספים לקראת קריאה שנייה ושלישית, אז זה גם משהו שהתחיל לצאת לדרך. דרך אגב, המענקים של מס רכוש כבר יצאו לדרך. ודבר שלישי שאנחנו מפתחים ביחד עם החשב הכללי וביחד עם אלקה, וביחד עם עוד שותפים בממשלה ובפילנטרופיה, זה קרן שהיא קרן שתיתן מענה גם למשל לעמותות שנתמכות פילנטרופיה. כי קרן מענקי מס רכוש, שאני לא יודעת אם אתם מכירים, דורשת מינימום של 33% הכנסות עצמיות, שזה אומר שבעצם לא כל עמותה עומדת בתנאי הסף של הקרן הזו, ואנחנו לגמרי ערים לזה שיש עמותות שאין להן את ה-33% הכנסות עצמיות, ולכן אנחנו מייצרים מענה
משותף עם הפילנטרופיה לעמותות האלה, ובאמת ביחד עם אלקה. וזהו, זה בגדול ככה המענקים, ואפשר יהיה לצלול על זה אם יהיה לכם שאלות, אבל זה רציתי להציג איזו תמונת על. נהדר אילה. אנחנו גם שלחנו לך ככה כמה שאלות, ואני רואה שגם פה הצ'אט ער, אז את יכולה אולי ככה, אולי להתייחס את זה. שאלה או שתיים, או בצ'אט או ברשימה שנשלחה לך, כי פשוט, את יודעת, זה פורום שהוא מוטרד מכל מיני דברים, וזה בעצם הזדמנות טיפה לשוחח איתכם. אין בעיה, בשמחה. אם תרצי, אני... לא, אני רואה את ה... אוקיי. שנעלה כמה דברים, או שאת רואה את מה ששלחנו? קודם כל, הנושא של תקציב של מניעת אלימות נגד נשים, אני לא חושבת שזה כל כך אירוע של עמותות, אני חייבת להגיד. זה לא שיש הסכמים שלא שולמו בעקבות הדבר הזה. אני יודעת שגם יש עכשיו סיכום ששר הרווחה החדש עשה ביחד עם משרד האוצר ואגף תקציבים כדי לקבל את הכסף. וכן, הכסף הזה אמור להיכנס כבר עכשיו. ואני אגיד, אבל בסדר, זה לא אירוע פחות עמותות, הוא כן אירוע שקשור וקרוב לליבי, כי כן כתבתי את החלטת הממשלה הזאת. אני קוראת, אבל גם גל, גם אתה מוזמן לענות על חלק, אני אסתכל על מה אני כן יודעת לענות. הקלות, אבל בוטר הפתור לרשם העמותות לעמותות קטנות, וזו הרעה משמעותית. מירב, את רוצה רגע שנמשיך את החלק השני ואז נתייחס לשאלות? כן, אני חושבת שאפשר, ובינתיים באמת נעשה את זה. אז גל, אני מעלה שוב את המצגת שלך, בסדר? כן, את יכולה לפתוח את כל הבולטים במכה, פשוט אני לא שולט בזה, אז שלא, נשגע אותך. כן, כן. אחרי שאילה בעצם הציגה את כל התמונה, באמת הם מתכללים את האירוע הזה בצורה מדהימה, ו... עושים לנו גם, אני אומר בצחוק, חיים קשים, אבל כאילו מחזיקים אותנו באמת, בכל רגע נתון אנחנו עובדים על לחשוב רגע איך עושים עוד צעד ומה עוד יכולים לעשות. אני רשמתי פה גם, רציתי לרכב רגע את צעדי הסיוע, חלקם באמת רובם צעים ואילה התרחסה אליהם, אבל כן רגע אני אפתח ואני רוצה להגיד עוד כמה דברים, יש כמה דברים שלא נאמרו. את יכולה לפתוח את כולם במקאמרה. בעצם היו כמה צעדים, הצעד, אנחנו תחילה שהתחיל המשבר, החלטנו שאנחנו קודם כל בכלים העומדים לרשותנו כחשב כללי, כלים שלא צריכים חקיקה, איך אנחנו מסייעים כמה שיותר מהר. ועשינו שני דברים מאוד מאוד מהירים, הראשון זה פתיחת מסלול מיוחד בקרן להלוואות בערבות מדינה, נכון זה לא מענקים, אבל עדיין בשלב הראשון הבעיה היא קודם כל מימונית. בעתיד היא תהפוך להיות גם תקציבית כנראה, אבל בשלב הראשון של המשבר היא הייתה קודם כל בעיה מימונית, ופתחנו מסלול מיוחד. מה זה אומר מסלול מיוחד? זה אומר שאפשרנו לעמותות, בשונה מעסקים באופן תקדימי, לקבל הלוואות ללא עמדת שום בטוחות מצידם, כאשר המדינה ערבה להלוואה הזאת, למקרה שבו העמותה לא מצליחה להחזיר. עצם ערבות המדינה מאפשרת לתת תנאים מאוד מאוד טובים לעמותה, כמו למשל גרייס על תשלומים של שנה שלמה לא להחזיר בכלל, לא לשלם גם ריבית, לפרוס את זה לתקופה מאוד ארוכה, בתנאים מאוד מאוד טובים ביחס לשוק. זה מה שנעשה הרגע בשלב הראשון. בנוסף, החלטנו על שחרור יחסית מסיבי של מקדמות על חשבון כספי תמיכה. עלתה פה קודם, ראיתי שאלה לגבי הובטח הקדמת תמיכות. אני כן רגע רוצה לשים משהו קונטקסט שלא אמרנו, אנחנו גם במשבר קורונה וגם במצב בלי תקציב מדינה מאושר, זה שתי בעיות שבאמת רק הכוכבים היו יכולים לסדר את זה שנהיה במצב הזה, זה שם אותנו בקושי מאוד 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 גדול, כי בשנה בלי תקציב מדינה מאושר לא ניתן לאשר כספי תמיכה. כספי תמיכה בסוף זה עולם של מדיניות שר, שר חותם על מבחן תמיכה, וכשאין ממשלה נבחרת, אז לא ניתן להוציא כספי תמיכה. כן, יש לנו הסדר מיוחד שמאפשר מתן מקדמות, והפעלנו אותו. חילקנו עד עכשיו בערך 1.2 מיליארד שקל מקדמות, מתוך 2 ומשהו מיליארד תמיכות,
זה ביחס לתקופה המקבילה בשנה שעברה, רצינו לראות כמה שילמנו יותר, בשנה שעברה בתקופה המקבילה שילמנו בערך 700 מיליון שקל, תמיכות שוטפות, כלומר אנחנו בערך בפלוס חצי מיליארד שקל יותר בעולם המקדמות. אילה התייחסה למענק הסיוע להוצאות קבועות, שזה מה שנקרא קרן מס רכוש, זה היה המענק הראשון שאושר, ושם משרד ראש הממשלה ואנחנו במשרד המשפטים מאוד מאוד לחצנו, כדי שבאמת עמותות ייכנסו פנימה, כמו עסקים. היה על זה הרבה ביקורת, גם בוועדת הכספים, גם בתוך הממשלה, גם מצד העמותות, אבל אנחנו התעקשנו כולנו שזה הצעד הנכון, מתוך הבנה שבעתיד יהיו צעדים נוספים, ובסוף אצל מקבלי החלטות צריכה להיות התפיסה שעמותה, עצם התיאגוד של עמותה כעמותה או כחברה או צורת ההתאגדות היא לא משנה לעצם הפגיעה, גם עמותות נפגעות, גם לעמותות מגיע פיצוי, והנה כראיה לכך באמת במענק מעסיקים, המענק כבר ניתן מלכתחילה גם לעמותות, קנה לביטול תשלומי ארנונה ודחיית תשלומי חשמל ומים. דבר נוסף שעשינו, שהוא נמצא בתהליכי הסדרה סופיים, זה בעצם מסוג של מתן רשת הגנה על תמיכות המדינה. מה הכוונה? אנחנו בימים האלה עובדים על תיקון לנועל התמיכות, נועל שר אוצר לתמיכות מתקציב המדינה. בשגרה עמותות נדרשות להעמיד מאצ'ינג לתמיכה, מימון עצמי, בשיעור של לפחות 10%, לפעמים יותר. השנה, בגלל שאנחנו חוששים שארגונים רבים לא יצליחו להעמיד את אותו מאצ'ינג, בעצם ויתרנו על דרישת המימון העצמי. קבענו שעמותות יוכלו לקבל תמיכה גם ללא מימון עצמי, יש שם כל מיני תנאים, כל מיני ניואנסים, אני לא אפרט, אתם יכולים למצוא את התיקון באינטרנט, הוא עוד לא נחתם סופית, אבל הוא מופיע כבר באינטרנט, זה בעצם מגדר את הסיכון של עמותה, גם אם היא תיפגע במקורות העצמיים שלה, בהכנסות, בתרומות, בכל מקום שהוא, המדינה לא תשלול את התמיכה שלה כמו שקורה בשנה רגילה, היא כן תאפשר לאותו גוף להתאמך. מקדמות דיברנו ועשינו כל מיני הקלות נוספות בדברים יותר רגולטוריים, אם יש לנו מגבלות של הנהלה וכלליות של ארגון, מגבלות של גירעון, מגבלות של עודפים, זה דברים שהארגונים הנתמכים מכירים, החלטנו השנה לפרוץ את המגבלות האלה, כן לאפשר חריגה מהם לאור המצב, לאור ההבנה כי אנחנו בסיטואציה ייחודית, זה גם תיקון שנמצא כרגע בהליכי השלמה, בימים הקרובים הוא יחתם על ידי שר אוצר, ואז הוא יצא לפועל, הקפנו את הביקורות בארגונים הנתמכים שלנו, כדי לא להטיל עליהם בירוקרטיה, ומשרד המשפטים פעל, גם בעולם התמיכות, פעל לעשות התאמות במבחני התמיכה, אילה הזכירה את זה קודם, של לאפשר פעילות דיגיטלית, לאפשר פעילות באמצעים אחרים. עכשיו, זה הצעדים שנעשו, זה נראה כאילו אנחנו מתארים עולם המושלם, שהנה עשו הרבה צעדים, אז אנחנו לא חיים באופוריה, אנחנו יודעים שהמצב לא מושלם, ויש הרבה מאוד אתגרים בשלבים האלה של גיבוש, באמת גיבוש אותם מענים. מרב, אם אפשר את השקף הבא, זה השקף האחרון, ורשמתי פה כל מיני דברים, רציתי טיפה לשקף מה לי היה חסר, איך אני, הקושי שהיה לנו, הדברים שבאמת היו, איזה תובנות לקחנו, ראיתי שהרבה מכם שאלו על תובנות, לקחים, מה עושים ביום הבא, אז באמת, לפחות אני ראיתי כל מיני אתגרים שבאמת הקשו עלינו את היום-יום בתכנון ובהבנה, הראשון שבהם זה היה עולם הנתונים, נתונים, בסוף אנחנו אנשי דאטה, אנחנו רוצים לעשות את הדברים בצורה נכונה, ואני עד לפני המשבר חשבתי שאני יודע הרבה על עולם העמותות, על המצב הכספי שלהם, על ההתנהלות, ופתאום שהמשבר הזה התנפץ, אני ראיתי שאנחנו יודעים את המצב הכספי של העמותות רק בשנת 2018, כי זה הדיווח הכספי האחרון שיש, בשונה מהעסקים שאנחנו יודעים את המצב שלהם לייב עכשיו, כי הם משלמים העם, הפער בדיווחים, במידע השוטף על עמותות, מקשה מאוד על תכנון הפתרונות, כי אני בעצם לא יודע מי נפגע, אני לא יודע כמה הוא נפגע, אני לא יכול להעריך את היקף הפגיעה או את המספרים, הכל זה נתונים מאוד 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 באוויר, זה אגב גורם לנו חשיבה ליום שאחרי, איך אפשר לשפר את זה, אם יש לכם רעיונות אגב, אז נשמח לקדם שיתופי פעולה בנושא. האתגר השני באמת זה פשוט שונות מאוד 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 גבוהה בין הארגונים, אני אסביר, אם בעולם של עסקים, בסוף עסק הוא מספק מוצר מסוים, אבל המטרה שלו היא מטרה של רבע. כשהממשלה באה לפצות, היא רוצה לסייע לבן אדם לצמצם את ההפסד שלו, לסייע למנהל עסק להפסיד פחות, למזער את הנזק שנגרם לו. בעולם המגזר השלישי, היות וזה ארגונים ללא כוונת מטרת רווח, הם פועלים למטרה ציבורית כלשהי, חברתית כלשהי, ויש ארגונים שפועלים למטרות חינוך, ויש בריאות,
ויש רווחה, שזה עולם של יותר מה שנקרא דיני נפשות, ויש ארגונים שזה עמותה שהיא מנהלת בית כנסת, או מנהלת איזה מרכז קהילתי, או מנהלת איזה משהו יותר אישי, ובאמת עולה השאלה, האם לכל העמותות מגיע סיוע, האם גם עמותה כזאת וגם עמותה כזאת היא צריכה לקבל? זה לא מובן מאליו, לפחות לא מבחינתנו. עמותה משתמשת הרבה פעמים כמין אכסניה כזאת לפעילות מסוימת מאוד מגוונת, אז באמת חלק מהמקרים זה פעילות שהיא לטובת הציבור, למען הציבור שצריך לעזור לה, לפעמים הפעילות של עמותה היא יותר עבור קבוצה מאוד מאוד קטנה מסוימת של אנשים, ועולה השאלה האם נכון או לא נכון לתת פיצוי וגם מה היקף פה, גם דרכי המימון השונות שזה תמיכות, תקצוב, תרומות, העיתוי שמשתנה, יש עמותות שמקבלת תרומה אחת לשנה, יש כאלה שהכנסות שופות, זה מאוד מאוד מקשה. אורי דיבר בהתחלה על המתח המובנה בעבודה של הממשלה בין לעבוד מהר ללעבוד מדויק. אנחנו מצד אחד רוצים להוציא את המענים כמה שיותר מהר לשטח, לספק את הדברים מהר כדי שתרגישו, מצד שני זה על חשבון הדיוק, יש לזה מחיר, צריך לדעת לעשות את הבלנס של זה. זה מתחדד בעצם זה שבסוף אנחנו פקידי ציבור, לפחות אנחנו, ככה אנחנו רואים את עצמנו, אני רואה את עצמי נאמן של כספי הציבור, אנחנו צריכים לפעול בחרדת קודש בכספים האלה, ולפזר אותם במהירות, יש לזה מחיר. המחיר של טעות הוא לפעמים נסבל, ולפעמים זה משהו שמאוד מאוד מאוד קשה, קשה, ולכן המתח הזה הוא, הוא מאוד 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 קשה לנו למקם את עצמנו בו. יש לנו רצון כמובן להימנע מבירוקרטיה מיותרת, זה לפעמים גורם לנו להגיד, טוב, בוא נוסיף אותם לקרן שכבר נפתחת ממילא ברשות המיסים, היא לא תהיה מושלמת, אבל אנחנו לא ניצור כל מיני מסלולים שונים ונבלבל את השוק. כמה שיותר לאחד מענים, היה ביקורת על למה הם הוכנסו לקרן הכללית, אז לקרן של רשות המיסים, העמותות, אז אחד הסיבות זה היה גם שהוקמה קרן, רצינו לתת אותה, רצינו, היא עובדת, הם מיומנים, הם עובדים מהר, רצינו להימנע מבירוקרטיה מיותרת. הסעיף האחרון באמת מדבר על הסיפור, אילה התייחסה לזה, האם נכון לבדל את המגזר השלישי מהמגזר העסקי, האם נכון להתייחס אליהם כשתי דברים שווים, שונים, או לשים אותם בפול אחד ביחד. אנחנו חשבנו שנכון כן להתייחס אליהם בסוף כגורם אחד, ובמקרים שבו נדרש לתת מענים משלימים למגזר השלישי, לאור הייחודיות שלו, אז כן למצוא את הפתרונות המשלימים, אבל לא לחלוטין לבודד, באמת, אז הפתרון שניתן לכך זה לנסות להקים רגע קרן סיוע נוספת לארגונים שבעצם נופלים בין הכיסאות ולא מקבלים מהמענה של הקרן הראשונה, ואנחנו מקווים, ימים יגידו שזה היה החלטה נכונה. אני אגב ראיתי בהקשר של המענקים, נשאלה פה איזו שאלה שאמרו, הארגונים הנתמכים מוחרגים, לא מקבלים, יש החרגה, אז אני רגע רוצה, זה לא מדויק, בסוף בעולם של הנתמכים, יש טעות בחוק מסוים, אני לא יודע אם זה טעות, אבל זה מישהו לא שם לב, ויש שתי פעמיים רשום מונח גוף נתמך, יש גוף נתמך שמקבל תמיכות לפי סעיף 3א לחוק יסודות התקציב, זה המבחני תמיכה הרגילים, אני מניח שחלקכם הגדול מכיר, ויש מונח שנקרא גוף נתמך לפי סעיף 32 לחוק יסודות התקציב. אלה גופים שמוחרגים, זה שתי דברים שונים בתכלית, אין קשר ביניהם, גופים שבשגרה נתמכים מהמדינה, מקבלים מענקים באמצעות מבחני תמיכה, יהיו זכאים למענקים של מענקי המעסיקים, על החזרה לעבודה, זה נבהיר את זה, בנוסח הסופי של החוק זה אמור להיות ברור, אנחנו ביקשנו שיבהירו את זה. אני ראיתי רגע גם עוד שאלה רק, טוב, אילה התייחסה בערך לסוגיה של התקציב למניעת אלימות, זה פחות בעולם שלנו של קורונה, זה נובע, העיכוב בתקציבים נובע מהעולם של תקציב המשכי, היעדר הממשלה לא מאפשר לממש תקציבים משנים קודמות, אנחנו מקווים שהממשלה שהוקמה במהרה, תאשר תקציב חדש, ואז נוכל לנצל את אותם, את אותם כספים. אני רואה פה שתליה הרימה יד, את רוצה לשאול איזושהי שאלה? צריכה לצאת מיוט? מירב, זה כנראה בטעות. תודה. יש עוד מישהו שרוצה אולי לשאול אותך עכשיו שאלה כללית, וגם בטעות? גל, אני חושבת גם שנשמח לדעת איך זה תופס אתכם גם בפן האישי וגם כאחראים לכל התהליך הזה. אם אתה יכול לספר לנו טיפה את הוויז'ן שלכם. אז אני אגיד, זה תפס, משבר קורונה התפרץ בשנה מאוד מאוד לא פשוטה,
בכלל, עוד פעם, בגלל היעדר תקציב מדינה, ותפס אותנו בסיטואציה מאוד מאוד עסוקה. איך שהמשבר התפרץ, לחלוטין, פינינו את השולחן ועסקנו פול טיים רק בקורונה, לדעתי מאמצע מרץ עד אמצע מאי, זה רק היה קורונה 100% מהזמן, וזה רק גרם לי לחשוב על כל הדברים שלא עשינו בתקופה הזאת שהיו לפני והיינו צריכים לעשות, ועכשיו צריך להתחיל לחזור לשגרה. התקופה לא הייתה קלה, כן? אני רגע, אנחנו אמנם בזום, יש פה הרבה אנשים, אבל כן אני אדבר בשיח פתוח. תקופה לא פשוטה, מאוד מאוד מתסכלת. האיטיות של הממשלה, אנחנו מבינים, עוד פעם, נגענו בזה קודם, הממשלה יש לה קצב משלה, ואני צריך לדעת לתמרן אותו, וצריך לדעת לעבוד בדברים האלה, ואיך להניע את הדברים. אני יכול להגיד שבאמת האנשים, יש איזה צוות כזה במשרדי הממשלה שעוסקים בתחומים האלה, אם זה אילה והצוות שלה, אילה ויוני ויעל מהצוות שלה ברועם ולירית ורועי, ואנשים ממשרד הרווחה וממשרד הבריאות ומשרד המשפטי ומשרד החינוך ומאצלנו, וכל מיני מקומות שאנחנו באמת נמצאים בשיח ובאמת מנסים כל יום רגע לראות מה אנחנו יכולים, איזה עוד צעד קטן לעשות, הוא לא מושלם, הוא לא מדויק, אבל הנה זה רגע, יהיה עוד משהו ועוד משהו, ממש זה כזה לפלס את הדרך לאט לאט, אין פה איזה, זה לא, אנחנו לא עוברים מ-0 ל-100 במכה, זה לוקח זמן. ההסתכלות הזאת היא לוקחת אותנו, לפחות אצלי בחשיבה על היום שאחרי, איך אנחנו דואגים יותר ליציבות של התשתיות של ארגוני המגזר השלישי. אני עושה, ניסינו לעשות עם תחילת האירוע הבחנה בין שירותים לאזרחים, בין אם זה פתאום חלוקת סלי מזון לאלפי קשישים ולמשפחות במצוקה וסיוע לאלימות במשפחה, למוקדים ולבריאות נפש וכדומה, שזה רגע עכשיו יש משבר והממשלה צריכה להיות אחראית לתת מענה לאותם אזרחים ואותם בעיות שנוצרות בזה, לבין רגע העולם של הארגונים עצמם ואיך אנחנו דואגים שיום אחרי המשבר הם יוכלו לחזור לפעול בצורה תקינה, לפחות רובם, אם לא כולם, בצורה כמה שיותר תקינה, כמה שפחות נזקים. זה בכלל גורם רגע לחשוב על כל התשתיות של המגזר, גם מבחינת איכות כוח אדם, ותשתיות של מידע, והאם נכון למזג עמותות ולא למזג, ואיך מודדים התייעלות, ואיך מודדים בקרת איכות וחדשנות, ובסוף יש איזו תפיסה ארכאית שזה עמותות, זה מין מבנה חברתי מיושן, שכאילו זה בסוף, צריך לקחת את הדבר הזה ולהפוק אותו כמו כל חברה עסקית, מבחינת המנגנונים שלו, לא מבחינת התפיסה, הוא ברור שהתפיסה היא שונה, אבל מבחינת המנגנונים שלנו פה גוף משומן שיכול להחזיק ולחזק את המנגנונים האלה, זה לפחות מה שאני לוקח על עצמי כחשיבה על להילה רוצה. גם אשמח לשמוע אותך, וגם אני רק רוצה להגיד שנוכל לשלוח לכם את הצ'אט ואת השאלות בצ'אט, ואולי תוכלו אחר כך גם לענות אם יהיה לכם איזה שהן תוספות, ואנחנו בסיכום נשלח לאנשים גם, זאת גם אפשרות. בבקשה, אילה. מה, להתייחס לאיך היה ההתנהלות במשבר? כן. רגשות, אני חושבת שהיה לי רגשות מעורבים. צד אחד היה רוממות רוח, כאילו במובן הזה שאיתות משבר מזמנות גם מעשים מאוד משמעותיים וגדולים ואינטראקציות מאוד משמעותיות ואיזושהי תחושה כזו שכאילו עושים דברים שמשפיעים. מצד שני היה מאוד מתסכל כי היה הקצב הממשלתי, אני עובדת בממשלה כבר 9 שנים, לא התרגלתי אליו, כאילו, אני באמת, זה לא כאילו משהו שמתרגלים אליו, הוא נהיה סביר. אז יש בו משהו מאוד מאוד מתסכל. דחיית סיפוקים זה לא הצד אחד רק שלי, אז בכלל. וגם היה קצת, היה משהו כאילו, שוב, היה איזושהי התרוממות רוח, כי באמת עבדנו בבין מגזריות מטורפת ועם שותפים מדהימים, כמו למשל אילה, ובאמת אנשים, אני חושבת שגם העבודה דרך אגב עם אלכה ועם אורי וסביב הקרן, היו דברים באמת שהיה כיף, אבל היו המון דברים שהיו מאוד מתסכלים, שהייתה איזו תחושת כאוטיות מאוד גדולה,
שהיה המון מחסור במידע, שאנחנו אפילו הרבה פעמים לא ידענו לדברר אותו, שגם אנחנו ניזונו מידע שהגיע ככה במומנטומים בעייתיים, ואני חושבת שזה היה רגשות כאילו מעורבים בהקשר הזה. אני מקווה שאם יהיה גל שני, אז שלא נתחיל מנקודת האפס, ושכן נדע להפיק לקחים לגבי הדברים שהם עבדו פחות טוב. אני לא יודעת אם קצבי העבודה בממשלה יהיו יותר מהירים, אני קצת, אני לא אופטימית, אבל אני מקווה שכן, ואני מקווה שלפחות זמן הלמידה שהיה במשבר הזה, קצת ייחסך מאיתנו. אין ספק שכולנו נפלנו לתוך הקורונה, אף אחד לא חווה משהו דומה מראש, לא העמותות ולא הממשלה. באמת מתייחסים לזה בצ'אט על נושא של הפקת לקחים, זה כמו כל ארגון, אני חושבת שכמו בארגונים החברתיים, גם אצלכם זה בטח יגיע השיח הזה. זה מאוד מורכב. כן, מגיע. יופי. אז קודם כל, המון תודה. תמר, את יכולה להעלות את המצגת? אוקיי. אז רק תעלי את זה במצב של... נכון? יופי, תודה. אז באמת ככה, רגע לפני סיום, אני רוצה שנמצא איתנו גיא סולומון, מנכ"ל צעד קדימה, קצת לשתף גם מה קורה בשטח מבחינת הקשר והחיבור הזה בין השטח והממשלה. וגיא, יש לך ככה, ממש הגבלתי אותך בזמנים, תמר, את יכולה להוריד את השיתוף ותגיד לנו, וגם נפתח אם יש לעוד מישהו שאלות מעבר לצ'אט שרשמתם, ראיתי שהייתם מאוד מאוד פעילים, אז אחרי גיא תוכלו ככה בעוד כמה דקות לשאול שאלות גם את גל וגם את הילה. אז גיא, בבקשה. תודה מירב, תודה בכלל על כל האירוע הזה, והמון המון תודה לגל ולהילה, כי זה באמת ארגונים שעובדים עם משרדי ממשלה וחופרים את דרכם בתוך הבירוקרטיה, יודעים להעריך שיח כזה שהוא בעיניי שיח חדש. אני לא הכרתי אותו בעבר, אני המון המון שנים בתוך העולם הזה, ולא הכרתי אותו בעבר ברמות האלה, וזה מאוד משמח לשמוע ולראות, כי זה עבודה שאנחנו פחות נחשפים אליה, הארגונים. אנחנו, אנשי הקשר שלנו, זה לא אתם, זה אנשים אחרים במשרדים השונים, אז הזדמנות להגיד הרבה תודה. שמי גיא, אני משמש מנכ"ל עמותת צעד קדימה, לא נרחיב, עמותה שעוסקת בחינוך ושיקום, בעיקר עם אנשים עם מוגבלויות, הרבה מאוד שנים, אנחנו פועלים יחד עם משרדי רווחה, חינוך ובריאות בעיקר, וכמו כולם, גם אותנו המשבר הזה תפס לא מוכנים, לעוצמות שלו ולמהירות שבה הדברים קרו, ומצאנו את עצמנו מתמודדים עם המון המון החלטות שהתקבלו, בעיקר בלעדינו, שמשפיעות על העשייה שלנו, והחלטות קיצוניות, כמו לסגור מסגרות שיקומיות, כמו להפסיק ברגע אחד את התקצוב, בלי רגע להבין מי נגד מי. כשתחת הידיים יש לנו לקוחות, ילדים, הורים, עובדים שצריך להתמודד איתם. אז אני ככה רציתי לשתף אתכם בתהליכים שאנחנו עשינו אמנם הרבה לפני הקורונה, כדי לייעל את העבודה שלנו מול משרדי הממשלה השונים, ואנחנו הקמנו לפני, אני חושב, משהו כמו 6 שנים, יחד עם קבוצה מאוד גדולה של עמותות, את ועד מעונות היום השיקומיים, שזה סוג של התארגנות של למעלה מ-30 ומשהו עמותות, שמפעילות מעונות יום שיקומיים, במטרה לשפר תהליכי עבודה מול משרדי הרווחה והבריאות, ולאפשר לעמותות לקדם תהליכים שלבד נורא נורא קשה. הזכיר גם מקודם נושא של התאגדות של עמותות יחד, או מיזוג של עמותות, זה דבר שאני המון, המון שנים חושב עליו, ולא מבין, אני יודע למה, אבל אני לא מבין למה זה לא קורה גם במגזר העמותות, אבל ראינו שבאמת יש אלפי עמותות בתחום הרווחה והחינוך, ומעט מאוד עובדים ביחד, לפחות בכל מה שקשור מול משרדי ממשלה,
זה מקשה גם על הממשלה, וזה גם מקשה על העמותות להיות גוף משמעותי ופקטו שמתייחסים אליו בצורה הרבה יותר משמעותית, ובאמצעות הוועד הצלחנו לקדם לא מעט מהלכים, לצערי חלקם קרו דרך בגץ, אבל חלקם גם לא דרך בגץ, אני חושב שההישג הכי גדול של הוועד הזה דווקא לא היה בגץ, שעשה המון המון שינוי, אלא ההבנה גם בקרב משרדי הממשלה הרלוונטיים, שיש פה גוף שצריך לנהל איתו שיח משותף. ואחד התהליכים שאנחנו עשינו זה לנסות לשנות את השיח ואת השפה, שאנחנו לא ספקי שירות, אנחנו שותפים, וספקי שירות, תמיד אני אומר, זה אלה שהמשרד הממשלתי קונה מהם עטים ונייר. אנחנו שותפים שמקיימים פה פעילות משמעותית שהמדינה עושה דרכנו, בסוג של מיקור חוץ, ואם אני ככה אחבר את זה למשבר הקורונה, כי אני יודע שהזמן דוחק, אז אני אגיד שברגע הראשון באמת הממשלה עשתה מה שהיא בדרך כלל עושה, וזה מקבל את החלטות לבד, ללא הארגונים, ואנחנו הגבנו מאוד מאוד מהר, ויצרנו מפגשים מאוד מהירים להסביר שיש פה בעיה מאוד מאוד קשה, הן בסגירת הפעילות, והן בהחלטה שקודם כל מפסיקים לשלם, ואחר כך נראה מה יהיה. במקום לעשות הפוך, קודם כל נמשיך לשלם, ואחר כך אם צריך לעשות דברים אחרים, נעשה. ויצרנו תהליך שבו, הזכרתם מקודם את חוזרי מנכ״ל של משרד הרווחה, שבאמת יצאו באופן מעורר הערכה, במהירות מאוד גבוהה, שלא מאפיינת את התהליכים הממשלתיים, ואם החוזרים הראשונים יצאו בלעדינו, עם הנחיות שהן באמת בלתי ניתנות ליישום, בעקבות העבודה שעשינו, אז לפני כל חוזר מנכ״ל נערך איזשהו שיח בנציגות הוועד לבין משרד הרווחה, והחוזרים יצאו הרבה יותר מותאמים למציאות בשטח. וזה שיפר בצורה מאוד דרמטית את היכולת של העמותות גם לשרוד את המשבר הזה, וגם לתת את השירות שנדרש בתקופה המורכבת כל כך. יריתי הכל מהר, אני לא יודע איך אני מבחינת הזמן, מירב. לא, בסדר, הבאלתי אותך מספיק, אז בסדר. אני ממש, יש לנו ככה עוד 5 דקות לשאלות ספונטניות, אם מישהו רוצה לשאול, לקבל תשובה, גל ואילה עדיין איתנו, ממש ככה לעוד כמה דקות. אז זאת הזדמנות בשבילכם. תקפצו פנימה, תפתחו את המיוט אם אתם צריכים. איך בעצם מתחילים את הגישה? כאילו, לאן ניגשים? באים לכנסת? או מה עושים? אם אנחנו רוצים בעצם בעמותה לקבל תמיכה או להתחיל דיון על אפשרויות להתאושש מהמשבר או בכלל? אתה מפנה את השאלה לאילה, אני מניחה? אני אגיד רגע, נחלק את זה לשניים. יש את העולם של כרגע באמת סיוע בגלל הקורונה, לראות איך עוברים את התקופה הזאת, וכאן הממשלה, כמו שאמרנו קודם, העמידה כבר כמה כלים, ויהיו עוד כלים בהמשך, אם זה קרן של מס רכוש, שאתם יכולים להיכנס לאתר, לבדוק מי ממכם עומד בתנאים. כן, יש שם תנאי סף, ראיתי קודם גם מישהו שאל על זה בצ'אט, של 33% הכנסות עצמיות, למה התנאי זה נעשה? זה נעשה כדי, כי רצו באמת לתמוך בעמותות, לסייע שם לעמותות שיש להן הכנסות מפעילות, לא רצו לפצות על ירידה בתורמים, בכספי תורמים, ולכן זה התנאי שנעשה. יש מענקים של החזרה לעבודה, הם ינתנו באופן מסוים, אני עוד לא סגור על בדיוק איך, כי זה כרגע בתהליכי חקיקה, גם עבור עובדים שהוחזרו לפני החקיקה, כלומר גם במאי, להבנתי אמור להיות גם אם הוחזרו באפריל, יקבלו את זה רטרואקטיבית, ובדיוק בגלל התנאי סף של רשות המיסים, אנחנו יצרנו קרן משלימה, היא נמצאת בעבודה, אני מקווה שהיא תפורסם בימים הקרובים, שייתן מענה לעמותות שלא עומדות בתנאי הסף של רשות המיסים, וזה רגע בעולם של הקורונה. עכשיו אם אנחנו מדברים על שלב ליום הבא, למחר, לשנה הבאה, לאיך אני כארגון מקדם תחום של תמיכה ממשלתית בפעילות שלי, איך אני נכנס, אז קודם כל ההצעה שלי היא לפנות למשרד הממשלתי הרלוונטי שהתחום הזה עוסק בו, ולבדוק איתו האם הם תומכים, האם לא תומכים, דרך כדי לאתר איפה זה נמצא, איזה משרד, מי תומך בזה,
זה להיכנס לגיידסטאר או לאתר התמיכות שלנו, אנחנו כחשכ"ל מנהלים אתר תמיכות עם כל המידע על הארגונים הנתמכים, לחפש ארגונים שדומים לכם, לראות האם הם מקבלים כסף מהממשלה. הנתונים הם שם, הם פומביים ושקופים ללחיצת כפתור. ואז אם הם מקבלים, בוא נראה, רגע, זה ארגון דומה לי, אז יכול להיות שאני יכול להתמודד על אותו מבחן תמיכה, יכול להיות שהוא מתמודד במכרז, שהוא עושה איזה מיזם משותף, ואז אני גם יכול לעשות עם המשרד איזה מיזם משותף כזה. זה רגע פותח, זה עוזר להכווין לאיפה אנחנו, איך צריך לעשות את הפנייה. אני כן הצעה שאני גם הרבה פעמים אומר, זה המשרדי הממשלה מפרסמים מבחני תמיכה, יש מבחני תמיכה קיימים בהמון המון תחומים. ואתם לפעמים יכולים למצוא מבחן שהוא לא לחלוטין מתאים, אתם לא עומדים בתנאי הסף, הפעילות היא לא בדיוק אותה פעילות, הוא אותו קונספט במהות, אבל בדיטלס הוא לא בדיוק מתאים לארגון, ובמקרים האלה אני ממליץ לפנות עוד פעם גם למשרד הממשלתי, וגם למשרד המשפטים שאחראי על גיבוש מבחני התמיכה יחד עם המשרדים, למשרדי הממשלה, ולהגיד להם, חבר'ה, רגע, למה שלא תרחיבו טיפה, תשנו טיפה את התנאי סף, תגדילו, תרחיבו. בעולם התמיכות, התפיסה הממשלתית היא כמה שיותר רחב, להכניס כמה שיותר גופים לקבל תמיכה, התמיכה היא תהליך שוויוני, ואנחנו רוצים שכמה שיותר ארגונים מתמחים יקבלו, ולכן באמת לבוא לנסות, רגע, אולי תגדילו את התנאים, אולי תשנו, זה באמת, זה קצת עבודה סיזיפית, לרגע לרדוף, לא תמיד מכירים את כל האנשים, אבל זה לאט לאט, לאט לאט נכנסים לזה. הכנסת בעולם של קבלת כספים ישירים היא פחות רלוונטית, היא כנסת מחוקקת חוקים, היא יכולה לחוקקת חוק התקציב, אבל לחברי הכנסת אסור לקבוע שכסף יעבור לארגון מסוים ספציפי, זה לא תחום שהם יכולים, חברי הכנסת בוודאי שיכולים ללחוץ על הממשלה לקדם תמיכה בתחומים מסוימים, סיוע לארגונים שפועלים בתחום סיוע לאוכלוסייה כזאת או אחרת, יכולים ללחוץ עליה, זו דרך כמובן נוספת. אני אשמח גם להוסיף בהקשר הזה, כחלק מהעבודה שלנו על הרכש החברתי, אז אנחנו גם מפרסמים אחת לשנה ספר של כל השירותים החברתיים במיקור חוץ, שאתם יכולים בעצם להתרשם מאיזה שירותים באמת שרלוונטיים אליכם, הם היום בתהליכים של מיקור חוץ, של מכרזים, של מיזמים משותפים וכדומה. ואנחנו לדעתי בימים הקרובים כבר נעלה לאתר שלנו תוכנית עבודה שהמשרדים החברתיים עשו בתחום הרכש החברתי. הם שמו לעצמם יעדים ואיזה דברים הם רוצים לקדם מבחינת האופן שבו הם עושים את המיקור חוץ, איך הם הולכים לשפר אותו. אבל הם גם פרסו את התוכניות שלהם למכרזים לשלוש השנים הקרובות. וברור שזה יכול הכל להשתנות, וגם אנחנו מכינו את התוכנית הזו לפני הקורונה, אבל זה כן עוזר, אני חושבת, לראות שאם למשל אתם, סתם לדוגמה, בתחום ילדים בסיכון, כי בדיוק התכתבתי פה עם ציפי, אז כן עוזר לראות שהולך לצאת איזשהו מכרז שהוא רלוונטי לתחום העיסוק של העמותה, יכול להיות אפילו שלא במשרד שאתם רגילים לעבוד איתו, שמתוכנה נגיד לעוד שנה או לעוד שנתיים, וזה כן נותן איזושהי הסתכלות רחבה, אז אני מזמינה אתכם להשתמש בכלי הזה. אנחנו בכלל מאוד מנסים ביחד, דרך אגב, עם מרקה, להנגיש את הספר שירותים הזה ולהפוך אותו לכזה שהוא יותר חכם, אפשר לעשות בו פילוחים וניתוחים, וכדי שאתם באמת תוכלו לראות את התכנון הממשלתי בהיבט הזה של הרכש, נסתם ככה לסבר את האוזן, אנחנו על יותר מ-10 מיליארד שקל בשנה של רכש חברתי במשרדים האלה, אז יש שם הרבה פירות נמוכים שאפשר לקטוף. אז חשוב להכיר את זה ולהסתכל לכימון הזה. אז רגע לפני ככה שתמר תעלה שוב את המצגת ככה לסיום, קודם כל אני ממש ממש מודה לכם, באמת, גם לאורי משלנו, גם לגל לנדאו וגם לדוקטור אילה טל אביטן. זו שותפות כבר הולכת עם השנים, ומאוד מאוד חשוב בעינינו. וגם תודה לגיא ששיתף אותנו ככה מהשטח עם הנושא של פורום של מעונות היום ולהשפעה שלו. אז לסיום,
קצת טיפים וצידה לדרך גם הבטחנו לכם, בהקשר של דירקטוריון והתפקיד שלו מול הממשלה. אז ככה ניגע בזה שהבנתם שהעניין הוא מורכב ודורש גם התמקצעות של תהליכים. חשוב שתהיו ערוכים לבלתי צפוי, כי אנחנו גם במשבר וגם בכלל. ואנחנו חושבים שחשוב שיהיה נציג ככה עם הקשר והממשלה בתוך הדירקטוריון החברתי. ככה, תדעו לכם שמי שנרשם אצלנו בלינק, זאת התפוצה שלנו, ואנחנו נשלח לו חומרים על המפגש כולו, וגם אנחנו מקליטים את המפגשים, כך שתדעו שהם מוקלטים. ייתכן שהמפגש הבא יהיה עם גוף מקצועי שיכניס אותנו גם לנושא הזה, אבל יותר למיקרו של הדברים, של איך אנחנו נעשה מימוש של קבלת התמיכות והמענקים לארגונים חברתיים. אנחנו עושים כל שביכולתנו כדי לסייע במעבר ובהישרדות של כל הארגונים בשדה הזה, שנעבור בשלום את הקורונה ואת התקופה. וזהו, אנחנו ניפגש במפגש הבא. נשלח לכם את החומרים. כן, להעית את הקצב. למה להעית את הקצב? מופיע שם בטיפים. להעית את הקצב, למה? להעית את הקצב. זה, הכוונה היא פשוט להבין את הקצב בין המערכות. לפעמים יש לנו איזשהו גאפ של קצבים בין מערכות. זו מערכת עם ממשלתית, היא מאוד מאוד שונה מהמערכת שהארגונים החברתיים חווים בשטח. אז אולי אני סנכרן בין המערכות, יותר טוב, מילה. על הקצב. תודה. טוב, יש עוד מישהו שרוצה לשתף אותנו בפורום? אנחנו כבר לקראת סיום. אז תודה רבה. תודה רבה. נפגש בהמשך. תודה רבה. תודה. תודה רבה לכולם.